שלום לכם חברים, אני רוצה מתישהו להגיע ל100,000 עוקבים. אני כל שנייה מחכה כבר יותר שנה כבר. אין בקושי צפיות, בקושי לייקים. אז אני מקווה שכל סרטון שאתם רואים שלי עם א' בצד, אז תעשו לייק. אני מחכה פה איזה 18 ימים או 80 או שנה. אני יותר מחכה כבר משנה, אז אני מאוד מקווה שתעשו לי לייק. אני מחכה יותר מדי זמן כבר. אז אם תביאו לי רק איזה 150 צפיות, אנחנו סוף נעשה את הסרטון שדיברתי עליו, על החלל, ואנחנו נגלה אותו, ואם נקבל יותר די צפיות, אנחנו נעשה את זה. אז אם אתם רוצים שנעשה את הפרק השלישי, נגלה את כל החלל הבובוטי, ונהיה יכולים לדעת מי זה החלל. לא החלל שלנו, לא החלל שלנו, חלל שלא גיליתם. אז אם אתם רוצים לדעת עליו, תעשו הכי הרבה סאבים שלכם וגם לייקים. כן, כי אם תעשו לי לייק, אנחנו נעשה את הפרק הבא והשלישי של החלל. ואני חייב להיות מקום, אין לי מושג לקוות את אלכס או כאילו אני לא קרוב, אבל אם אתם תעזרו לי, יהיה לי סרטונים יותר ויותר יפים. אז יאללה ביי. ואם אתם לא עושים לי לייק, אני מאוד מקווה שתעשו לי גם סאב ולייק, או 15 לייקים או צפיות, כאילו אני מקווה שתעשו לי. אז אפילו מי שלא מכיר אותי, אפילו אם הוא לא יודע מה זה את העברית שלי, אז וגם אל תגידו לי למה אני רוצה לעשות סרטונים, כי אני רוצה להיות מפורסם. אז יאללה ביי. אם אתם לא עושים לי לייק או סאב, אין לי מושג מה אני אעשה, אבל יאללה ביי. אני מקווה שתעשו לי סאב ולייק כדי שנגיע סוף לפרק השלישי. ביי ביי חברים.